לפני 130 שנה, קבוצה קטנה של אנשים עלתה לגבעה הזו והקימה מושבה. הם חלמו על חיים חדשים, אי שם בקצה המדינה. מאז ועד היום, הסיפור של מטולה נכתב כל יום מחדש. מטולה בוחרת לצמוח, לחדש ולהמשיך קדימה. השכונות פה צמודות, הבתים פה צמודים, השכנים תמיד מקבלים אחד את השני בברכה. המרפסות ככה חזרו לראש, אנחנו רואים כל יום תושבים חדשים ותושבים חוזרים, שזה מאוד מחמם את הלב. פתחנו את המקום מתוך אהבה גדולה למקום, זה המקום שבו גדלנו. החלטנו קצת, אתה יודע, לחבר אותה מחדש. מבחינת תעסוקה אני מאמין שיש פה הרבה אפשרויות. יצא לי לראות הרבה חבר'ה, גם צעירים וגם מבוגרים, שעוברים לפה ומתחילים מאפס משהו שהם אוהבים, או שהם ממשיכים קריירה פה בצפון. יש במטולה גם הרבה חקלאות, טרקטורים, טרקטורונים. הכרתי חברים חדשים. כאילו היה שלבים שהייתי מתגעגע, והיה שלבים שהייתי רוצה להישאר, אבל כאילו תמיד מטולה הייתה לי בלב. למה לבוא לגור במטולה? כי מטולה זו פנינה, זה הקצה שבקצה של מדינת ישראל. אנחנו חיים פה בתוך שמורת טבע, יש פה קהילה מדהימה, קהילה קטנה, חמה, מקבלת, מחבקת. אנחנו נמצאים פה כבר 130 שנה על הקרקע, עם היסטוריה מפוארת, עם עליות וירידות לאורך כל השנים. אנחנו עכשיו בעלייה מדהימה, משפצים, משקמים את מטולה עם הפנים קדימה, עם בתקווה לקהילה צעירה, חדשה יותר שתבוא, ולכן שווה לבוא לגור במטולה. המושבה מטולה היא סיפור של חלוציות, מסורת והמשכיות. סיפור של אנשים שלא מפסיקים ליצור, לחלום ולצמוח. והסיפור הזה ממשיך היום.